כמובן ככל שהמשחק יהיה צמוד לאורך יותר זמן, זה יהיה טוב מבחינת הפועל תל אביב. הנה הנקודות הראשונות של במשחק של הזר החדש, של אובן. שתי דקות וחצי עכשיו בתוך המשחק. הנה אובנון הולך ולוקח את הזריקה ועושה את הנקודות. ארבע לאובנון. במשחק הפתיחה של אובן. גם הוא בלי נקודות במשחק הזה, סקוורר עכשיו. לא מוסרים לו, איך יקלע? הנה אובנון. תראה איך הוא לוקח אותו לטבעת. זה סל של אובנון. שיט לא יאומן. 25, זה 15 נקודות. 25-10. הנה גייטס. לימונד עם הכדור. אין זמן, צריך לזרוק. הנה הזריקה, והנה השלשה, של אובנון. איך קטש מבסוט, מכיוון שמאמנים מאוד אוהבים בחמש וחצי דקות על שש נקודות בלבד. הנה אובנון, לוקח את הזריקה, קצר, לא, עושה את הנקודות. אובנון מצוין, כמה יש אובן? הנה לימונד, מקבל את החסימה ממימון. ומשחרר לאובנון, אובנון לשלוש. וואו, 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 וואו. לא הייתה ברירה, לא הייתה ברירה למרכז היינס. אין הרבה זמן, צריך לבצע זריקה, ואובנון יבצע אותה, וגם נקלע. וואו, וואו, וואו. לשלוש. תראה, הכל מתחיל מריבאונד ההתקפה. מימון שם, מימון. כן, הנהלה, הנהלה. איזה כדור של רביב. ואיזה שלשה גדולה, אובנון הזה חבל לזמן. תשמע, אני אומר את זה בכל שידור. 22 נקודות לאובנון. אני אומר את זה בכל שידור. ככה לאחור, במכבי ננסים להרגיע אותו קצת, בעיקר שהמשק ירד איתו למטה, ניסיונות להרגיע אותו, אבל בינתיים מי שכאן על הקווים, כמובן פיני גרשון, פחות ברגעים האחרונים, בדקות האחרונות של המשחק הזה. זה סטייטמנט. אני גם בשבילי, גם כשהייתי שחקן, לא אהבתי להסתכל רק על נקודות. אובנון באמת היה מצוין, אבל מי שהיה נפלא במשחק הזה זה סקוט גם בהגנה, ואובנון מראה לנו